ב-1849, בעיר העתיקה נינבי, בצפון עיראק, ארכיאולוגים ניפו את השאריות המאובקות. מקווים למצוא תיעוד שיוכיח שסיפורי התנ"ך היו נכונים. מה שהם מצאו במקום היה את אחת הספריות הכי עתיקות בעולם. חרוט על טבלאות חמר מתפוררות היה סיפור בין 4,000 שנים, כל כך מרגש שהאדם הראשון שתרגם אותו התחיל להתפשט מהתרגשות. הוא נקרא עלילות גילגמש. הסיפור מתחיל עם גילגמש, מלך העיר אורוק. הורס כל חתונה ושוכב עם הכלה לפני שהיה לה סיכוי לשכב עם בעלה. כדי לאלף את גילגמש, האלה ארורו יצרה יריב שנקרא אנקידו. אנקידו חי מעבר לחומות העיר. שם כאוס שלט, וחיות פרא, פולשים ורוחות רעות שחררו לטרף. אחרי שכהנת האלה אשתר פיתתה את אנקידו, החיות הפראיות מעבר לחומה דחו אותו, והוא נכנס לתוך העיר. שם הוא נתקל בגילגמש, שעוסק בטריקים הרגילים שלו. אנקידו התערב כדי לעצור אותו. כמעט שווים בכוחם בצורה מושלמת, שני הגברים נאבקו בכל רחובות העיר, עד שגילגמש זכה בקרב בקושי. לאחר מכן הם היו בלתי נפרדים. עם חברו החדש, גילגמש הפנה את תשומת ליבו מהקלות של אורוק להוכחת כוחו בקרב. הם יצאו לקטול את הומבבה, יצור עם אלפי פנים, ששמר על העצים של יער סידר. הם עקבו אחרי הומבבה וערבו לו. לקוד לפינה, הוא התחנן לחייו. ואז הוא קילל אותם כשגילגמש הנחית את המכה הסופית. חזרה בבית באורוק, האלה אשתר התעניינה רומנטית בגילגמש. בידיעה שהיא נוטה לאבד עניין ולקלל את האהבות הקודמות שלה, גילגמש סירב לחיזורים שלה. אז אשתר שחררה את שור גן עדן על אורוק כדי להשמיד את היבולים ולהרוג אנשים. כשגילגמש ואנקידו שחטו את היצור כשהגנו על העיר, האלים הרגו את אנקידו. הוא נכנס לבית האבק, העולם התחתון המסופוטומי החשוך, בו הרוחות של המתים קראו לעד על הקרקע, אכלו אפר ושתו אבנים. מתאבל על אנקידו ופוחד לפגוש את הגורל הזה בעצמו, גילגמש יצא מעבר להרים הקוסמיים כדי לחפש אלמותיות. הוא עבר את אנשי הקרב וחורשות עצי האבנים היקרות, עבר מתחת להרים ורץ מהר מהשמש העולה, עד שלבסוף הגיע לסוף העולם. שם הוא מצא בר. הברמנית הייתה אלה בשם שידורי, שדחקה בגילגמש לוותר על המסע שלו. היא אמרה לו שכל בני המוות חייבים למות. אבל עד שהמוות יגיע, הוא צריך ליהנות מהחיים. אבל גילגמש סירב לוותר. באי רצון, שידורי נתנה לו הנחיות לחצות את מי המוות ולפגוש את בן האלמוות אוטנופישטי. האלים הבטיחו לאוטנופישטי חיי אלמוות אחרי שיטפון גדול. במהלכו בנה ספינה, העמיס 2 מכל חייה עליה ועצר על פסגה של הר. אוטנופישטי עודד גם את גילגמש לקבל את העובדה שמוות מגיע לכולם. אבל גילגמש עדיין לא רצה לוותר. אז אוטנופישטי אמר לו שאם יוכל לנצח את השינה, האלים אולי יעניקו לו אלמותיות. גילגמש התכוון להישאר ער במשך 7 ימים, אבל נרדם מיד. אוטנופישטי אמר לו אז על הצמח הקסום שגדל בתחתית האוקיינוס ונותן חיים צעירים לנצח. למרות שגילגמש הביא את הצמח בהצלחה, נחש גנב אותו בדרכו הביתה. אבל כשגילגמש הניח את עיניו על עירו היפהפייה שוב, הוא השלים עם היותו בן תמותה, הוא נשבע לבלות את חייו בלעשות מעשים גדולים. הוא כתב את הסיפור שלו על לוח לפיס לזולי, וקבר אותו תחת קירות העיר לדורות עתידיים כדי למצוא וללמוד ממנו. הטבלאות שהתגלו בנינווה היו חלק מספרייה של המלך האשורי אשורבניפל. למרות שהסיפור מיתי, גילגמש כנראה היה מלך אמיתי באורוק. גרסאות של הסיפור חוזרות עד 2000 לפני הספירה, ואולי אפילו יותר, ועדיין מהדהדות בספרות היום.
הירשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.